אומר רבי נתן דבר מבהיל, תקשיבו. ככל שאדם מתקרב יותר לפתח, ככל שאדם מתקרב יותר לשם, מתגברים ומתפשטים נגדו מאוד מאוד. אתה רוצה להיכנס לישיבה, אתה מרגיש מה זה, וואי, איזה יופי, איזה כיף, איזה... איזה ישיבה, פרח אותך שתי סתירות. בא מלך המשפחה, מה פתאום, מה אתה משוגע, איך תלך, איך תערוד, מה תעשה, פרנסה, איך תתחתן, מה ת... ככל שאתה יותר מתקרב לשם, הוא יותר רב איתך, הוא יותר נלחם, הוא לא נותן לך להיכנס. אומר הרב, עד שיש הרבה אנשים שהיו קרובים מאוד אצל הפתח, הם היו כל כך קרובים, תכף השם פותח, נכנס, מוציא אותם, נכנס אותם בבפנים. וחזרו אחורה רחמנא ליצלן, אמרו, עזוב, יותר מדי ניסיונות, לקחו את הכיפה, שמו אותה בגניזה. אתה רואה, היו מלא היו בשיעורי תורה. אחרי 10 שנים אתה רואה את הבן אדם, יודע מה, כמה קעקועים, זרוק באיזה חוף ים בהרצליה, אתה אומר, בוא'נה, ריבונו שלום, מתי היית בשיעורי תורה ברמת השרון, קבוע אתה. לאן הלכת, אחי? ככה תשמע, פעם היה, אתה יודע, עברתי את הניסיונות שלי, שמע, תשפוט אותי. לא, כף זכות, הכל בסדר, מה קרה? הוא הרים ידיים. הרים הידיים. קצת קשה, צניעות, קצת פה, ראה את החברות, זאתי מכנס כזה, זאתי פה, קונה את המודה הזאת, זה. ראה את כולם, כל הסביבה הרב, מה אני אעשה? היא לא ישבה מספיק בפתח האוהל. יצרה שלח עליה, שיגר עליה פצצות, שיגר עליה טילים, תיק, עד שהרים הידיים. טוב, אני מוותר, אני הולכת אחורה. אומר רבי נתן, מי שאינו רוצה להטות את עצמו, תקשיבו, זה יסוד הוא כותב פה, וחושב על תכליתו הנצחי באמת. אתה רוצה לשמור את הברית, אין לך מלא ניסיונות. קדושת העיניים, מלא ניסיונות. שלחו לך דברים בטלפון, בואנה, מה קורה פה? אתה תתחיל להילחם עם זה, מה קורה פה? פתאום ידידה שלך איזו הודעה, בואנה, מה אני עושה עכשיו? יהיה לך ניסיונות מבית ומחוץ.